הרצפה פחות מ6 שניות, מותר לאכול את זה. חוק 6 שניות, לא מכירה? אתה גוזר ציפורניים במספריים של החלב! זה המספריים של הפרחים! יש עוד משהו שאתה רוצה לספר לי? עם כף של פסטה אני מחטט באף, ובחורף מחמם במיקרו תקפקף. עם הארוך פותחים סתימות שבכיור, ועם קסדה וחרב אני חייל גיבור. מסריח פה בערובות, האף שלי סתומות, הוא לא מוריד את הזבל, מורידות אותו רימות. הרסת את המטבח, סתכל איך הוא נראה. נכון ולא בסדר, אני ילדה רעה, היא לא תדע כמה זה כיף את האמבטיה לטנף. ואם תאכל בשירותים אתה תחטוף חיידק טורף. אבל תמיד נחמד לחשוב שאחרים חיים על חום, ויחסית אליהם מצבם טוב. ניקיתי אם זה נעל, זה מעשה פלילי. למה את צועקת? זה שלך ולא שלי. כל הג'וקים בשכונה עשו פה פסטיבל. תראי אותי חמודה, מה? אני טייס חלל. היא לא תדע כמה זה כיף לשתות מתוך מרזב דולב. ואם תישן עם נעליים אז תחטוף חיידק טורף. אבל תמיד נחמד לחשוב שאחרים חיים על חום, וזה כאילו די נכון, אבל בתכלס לקרוב, ואצלנו בלי ספק יותר מסריח ורטוב, ויחסית אליהם מצבם טוב. עכשיו לך תשאוף ידיים, אנחנו צריכים ללכת.